למה אתה לא מסריח? אתה יותר טוב? למה אתה יותר טוב? הנה אני מסריט, מה אתה יכול לעשות? חייך. מה אתה יכול? חייך. תתרח לכולכם. תזריד, גבר, תזריד גם אותי. אל תדאג, יבוא לעצור את הראש הישיבה שלכם. כיפה, בתחתונים. אדון, תשמע את המצלמה אליך גם. אתה גם מפגיל. למה? אתה אוהב אותי? אני נראה יפה? אל תיגע, אל תיגע. נו תעשה טעות, תעשה טעות, תעשה. תעשה משטרה. מה אתה יכול לעשות? כולם פה מצולמים, כולם פה מצולמים. תיקח את זה, אני שובר לך את הפרצוף. יופי, גם אותי. בוא הנה. לא רוצה. מה אתה רוצה? רגע. לא רוצה. לא רוצה. מה אתה יכול לעשות? רגע. בוא איתי, בוא איתי, בוא אני ארסק אותך, בוא. אל תחף אותי אתה. בסדר, זה אני, כן. צילמתי אותך.